היי, היום אני רוצה לדבר על מושג שנקרא חדות מבדלת. חדות מבדלת זה מושג שבו בתמונה אפשר לראות מוצר, אובייקט שנראה מאוד מאוד חד, לעומת הרקע שלו שנראה מטושטש. היי, שמי טלי יחיא מקריאייטיב ללמוד ולעשות בעצמך. זהו פרק נוסף בתוכנית האינטרנט השבועית שאני מעלה בכל יום שני על כל מה שקשור בתוכן ויזואלי ואיך להשתמש בתוכן ויזואלי על מנת לקדם ולשווק את העסק שלך. אז בואי נצלול לתוך הפרק הזה שבו אני רוצה לדבר על חדות מבדלת. אז חדות מבדלת זה באמת אופציה שאפשר לעשות כמובן תוך כדי הצילום, אבל אני רוצה לדבר דווקא על מצב שבו לאחר הצילום, גם אם שמת לב שלא הצלחת לייצר את זה או שלא יסתדר לך, אז אפשר לעשות את זה גם בשלב אחר כך, בשלב העריכה. החדות המבדלת מייצרת מצב שבו האובייקט שאותו את רוצה למכור הוא במצב מאוד מאוד חד. כל הרקע שלו הוא מטושטש, וזה מצב נפלא כי העין מאוד מאוד אוהבת לראות דברים חדים. לכן היא מיד נמשכת לחדות בתמונה. הרבה פעמים כאשר מייצרים מצב שבו גם האובייקט וגם הרקע שלו, שניהם חדים, בעצם העין לא יודעת לאן לטייל בתוך התמונה. אז יש מצבים שזה ממש עוזר לדעת איך לעשות את זה. אז אני רוצה להראות איך לעשות את זה, אבל לא תוך כדי הצילום. גם דרך הצילום אפשר לייצר את זה, וגם אפשר לייצר את זה בסמארטפונים, שזה נפלא, ויש לי כמה דוגמאות נפלאות איך אפשר לעשות את זה. אבל הפעם בפרק הזה אני רוצה להראות שזה אפשרי גם אחרי הצילום. גם אחרי הצילום תוך כדי עריכה. לפעמים פתאום נתקלים בתמונה מאוד מאוד טובה שעשינו ורוצים להשתמש בה, אז על ידי העריכה נכונה ומדויקת אפשר לעשות את זה בצורה נפלאה. אני רוצה לצלול איתך לתוך הדרכה שבה אני אראה לך בדיוק איך לעשות את זה. תראי באיזה אפליקציה אני משתמשת, תוכלי להוריד לך אותה לאייפון. אני מראה גם באנדרואיד איזה אפליקציה ובאיזה פונקציות אפשר להשתמש כדי לעשות את זה גם שם. אז בואי נצלול להדרכה ונתראה בפנים. היי, אז אני רוצה פה להראות לך איך אני עורכת את התמונה בתוך עריכת אפליקציה, ומייצרת את החדות המבדילה, את החדות המבדלת הזו, על ידי שצולמה תמונה. אז דבר ראשון, זו האפליקציה. זו אפליקציה שנקראת קולורגרמה. כאשר אני נכנסת אליה, יש לי אופציה לבחור מגלריית התמונות את התמונה שאותה אני רוצה לערוך. וכאן יש לי את התמונה שרציתי להראות מה לעשות איתה. אני בוחרת את התמונה ומראה לי את זה כאן. התמונה הזאת זו תמונה שצולמה ככה בגן בפעילות הבלתי פורמלית אצל הילד, ובאמת רציתי להתמקד בחסה. לא רציתי שכל האזור הזה יהיה חד, כי בעצם השלט הזה קצת מושך את תשומת הלב מהחסה עצמה, שגם יצאה מאוד חדה בתמונה וגם היא מאוד ירוקה ורעננה, ורציתי להדגיש את זה ולטשטש פה את האזור מאחור. לכן יש כאן למטה כל מיני אפשרויות. את יכולה להיכנס ולראות מה זה עושה, יש פה המון אפשרויות לכל מיני דברים. מה שאני רוצה לעשות זה לייצר את החדות, וכדי לייצר את החדות אני צריכה להיכנס לעריכה של התמונה. פה למטה נפתחות לי עוד כל מיני אפשרויות, יש פה אפשרות לייצר אפקטים, אפשרות לייצר חיתוך של התמונה, סיבוב. אני לוקחת אותך לאופציה של פוקוס. הנה הפוקוס. אני בחרתי את האפליקציה הזו בגלל שיש כאן אפשרות לייצר פוקוס שהוא מתבסס על קו ישר ולא רק על עיגול. בהרבה אפליקציות ראיתי שיש רק את האופציה של העיגול, אבל כאן באזור כזה של תמונה אני רוצה שכל החלק התחתון שלה, שהוא ממש בצורת מלבן, יהיה חד. לכן אני עוברת לליניאר. וכאן הוא בעצם מראה לי איזה אזור הוא שואל, ואני עם האצבע פשוט זזה, איזה אזור לייצר פוקוס. אז ברגע שאמרתי את האזור הזה, יש גם אפשרות להרחיב את האזור עם שתי האצבעות, מעלה ומורידה. תראו מה קרה כאן. תראי איזה יופי, כבר כל זה התחיל להתשתש. ברגע שאני לוחצת על apply, הוא מאשר לי את הטשטוש הזה, אבל אני רוצה לייצר טשטוש יותר גדול, שהמילה חסה ממש לא תהיה ברורה, כדי ששוב אפשר יהיה להתמקד רק באזור הזה של החסה. אז אני לוחצת שוב פעם על פוקוס, שוב פעם על ליניאר, שזה על בסיס שהוא ישר, מורידה את זה לאזור שאני רוצה, טיפה מגדילה, נזהרת לא לעשות את זה עקום במקרה הזה, אם זה משהו שמתאים אז כמובן גם יש אופציה לעשות את זה בזווית,
ושוב פעם מאשרת את הפוקוס ומצד שני גם את החדות. ועושה את זה מספר פעמים עד שאני מגיעה לחדות שאותה אני רוצה לייצר פה. עוד פעם אישור, ותראי איזה יופי כבר נוצר לנו פה טשטוש נפלא. עם האצבעות, הכל עם האצבעות, מגדילים, בוחרים, ואני מאשרת את זה. איזה יופי, יצא פה הטשטוש, כל האזור הזה מטושטש, אפשר להמשיך ולייצר עוד טשטוש, ובשלב הזה אני אלחץ על דן, אני אבקש את האישור של הטשטוש הזה, וזה טשטוש שמוצא חן בעיניי, ואיתו אני יכולה להשתמש. עכשיו יש פה אפשרות פה למעלה לשאר. אל דאגה, זה לא מיד משתף את זה בכל הרשתות החברתיות, כמובן שתוך כדי יש פרסומים, נסגור אותם, אבל מה שיש כאן אופציה, ואני ממליצה תמיד לשמור באלבום התמונות, תמיד שזה יהיה באלבום התמונות. אז אני שומרת את זה כאן, שומרת את זה תמיד במצב גדול, כי אם אני ארצה להשתמש בזה אחר כך בבלוג, כדאי שתהיה לי את זה באופציה הכי גדולה שיש. זה כל העבודה של הפוקוס. תראי איזה יופי, בצורה קלה מייצרים פוקוס לתמונה, גם כאשר לא עושים את זה תוך כדי הצילום. וכמו שהבטחתי גם לאנדרואיד, עשיתי פה צילום מסך של הבן שלי, כי אני בודקת ככה את הדברים אצלו בטלפון, כי אצלו יש טלפון מבוסס אנדרואיד. האפליקציה שיש זה פוטו אדיטור פרו. האפליקציה הזו גם יש לה בדיוק את אותן אופציות, להיכנס לפוקוס, לבדוק בצורה ליניארית לעשות את התמונה, או בצורה עגולה, לבדוק לעשות את החדות המבדלת שאנחנו רוצים לייצר, ומה שקורה כאן, הנה זו דוגמה לתמונה שכדאי דווקא לעשות את החדות על בסיס עיגול ולא על בסיס ליניארי, על בסיס זה שאני רוצה לייצר פה את החדות, שכל השאר ייראה מטושטש, לכן ברגע שנלחץ על העיגול, אפשר יהיה למקד את תשומת הלב כאן, שזה יהיה אזור אחד, כמובן גם פה בעזרת שתי אצבעות אפשר להגדיל את השטח של העיגול, וככה אפשר בעצם לייצר חדות מבדלת גם בתמונה כזאת. גם כאן נמצא הפוקוס למטה, באזור של עריכת התמונה, להגיע לפוקוס ולהגיע אחרי זה לאופציה של איזה צורה של פוקוס רוצים לייצר, בצורה ליניארית או עגולה, וככה אנחנו יכולים לייצר גם במכשירים מבוססי אנדרואיד את היצירה הזאת של חדות מבדלת שהיא באמת משפרת בצורה משמעותית את התמונה. זה היה פרק נוסף בתוכנית האינטרנט השבועית. אני ממליצה לך שאם עדיין לא נרשם, להירשם לאתר כדי שתוכלי לקבל את הפרק בכל יום שני אלייך למייל, שלא תפספסי שום דבר, כי יש פה מלא דברים ממש טובים ונפלאים שבעזרתם אפשר לקדם ולשווק את העסק שלך. אני גם רוצה להזכיר לך על המדריך החינמי שהכנתי לצילום בסמארטפון, שזהו מדריך שיכול לעזור לך לראות איך לקדם ולשווק את המוצרים שלך, אבל בעזרת טיפים נהדרים של צילום בסמארטפון. אז את יכולה להוריד אותו גם כאן, אני משאירה לינק פה למטה שתוכלי להוריד את המדריך הנפלא הזה. ואני מאוד אשמח גם לתגובות על אפליקציות נוספות שאת מכירה, תגובה על האפליקציה הזאת, האם הורדת אותה, איך היא עבורך, האם נוח לך להשתמש בה. אני אשמח לקבל פה תגובה מתחת לסרטון. להתראות בפרק הבא.